לפעמים שערה מתקרבת והים גועש והרוח גלים עושה הרבה גלים על פני הים ובימים חמים חמים כשהשמש מלהטת בוי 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 אז אנשים הולכים ומתרחצים ומשתזפים על שפת הים, ים, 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 ים. אבל אני בתוך הבית נמצא, בתוך החדר האינטימי שלי, האינטימי שלי, שלי החדר. אני בתוך הבית נמצא, בתוך החדר האינטימי שלי, האינטימי שלי, שלי החדר.